זר הפרחים הריחני שלנו עשוי מניירות צבעוניים. אפשר להכין אותו במתנה ליום ההולדת של אמא, אבא, חברה או מי שרוצים. אז מה צריך בשביל להכין את זר הפרחים המהמם שלנו? ניירות צבעוניים באיזה צבע שאתם רוצים. מספריים. מקל עץ. דבק פלסטי. מכחול. נייר קרפ. דבק חזק. עיפרון. ונייר צבעוני ירוק בשביל העלים. אז עכשיו שיש לנו את כל החומרים, אפשר להתחיל להכין את הפרחים המהממים שלנו! נתחיל בעלי הכותרת. ניקח נייר צבעוני, אנחנו בחרנו בצבע כתום, ונקפל אותו לארבעה רבעים. אחרי שקיפלנו, אנחנו נעדק ואנחנו נגזור בעצם את כל ארבעת הרבעים. אני אעשה את זה הכי ישר שאני יכולה. אז עכשיו אנחנו נקפל את הרבע הראשון לממש מין מלבן קטנטון כזה. בשביל שאחר כך כשנדביק את זה על המקל, יהיה לזה תפיסה יותר טובה. אנחנו נקפל אחד לאורך ואחד לרוחב, כדי שיהיו לנו אורחים שונים שלה לכותרת. אחרי שקיפלנו, אנחנו צריכות לגזור את זה לשלושה חלקים. גוזרים את זה ממש כמעט עד הקיפול, אבל בקיפול אנחנו עוצרות. עכשיו אני אגזור את הפס האחרון שלי, אני אגזור עד הסוף, ואז אמור להיראות ככה. ואז אני בעצם מקפלת את זה למין ספירלה כזאת, אדוקה אדוקה, זה מאוד יפה. זה אמור בסוף להיראות משהו כזה. יהיה לנו פרח מסולסל. אז הכנו עוד ארבעה מראש, ועכשיו הגיע הזמן להכין את הגבעול. אז בעצם אנחנו לוקחות מין מקל כזה או שיפוד, מה שיש לכם בבית. עכשיו אנחנו בעצם ניקח דבק ונמזוג אותו לקערה. זה דבק עדין, כי הנייר שאנחנו מצפות איתו, הנייר קרפ, נכון, הוא מאוד עדין. נכון, חשוב שהקרפ יהיה טיפה יותר ארוך מהמקל, כי אנחנו הולכות ללפלף אותו כזה מסביב למקל שלנו. וגם אם לא אספיק, הקרפ אפשר תמיד להוסיף עוד. אני עכשיו מתחילה למרוח את הדבק. אל תשימו הרבה דבק בכלל. שיה, תתחילי ללפף את הקרפ. בעצם אנחנו מלפפות את זה בצורה שהיא כמו ספירלה כזאת. אנחנו מתחילות מפה, ואז מור מתחילה לגלגל את זה ככה לצד הזה. אם את צריכה דבק, תגידי לי. צריך עוד דבק נראה לי. תוסיפי על קרפ. איפה כאן? פה זה מעולה. נדע. עכשיו ממשיכים לסובב. אנחנו נמרח דבק על הקרפ, כדי שאנחנו מסובבות, אז זה ידבק, ושלא סתם יהיה רף רפי כזה. הנה פעם אחרונה דבק, ואנחנו גומרות. נדע. עכשיו אנחנו נגזור את הקצה, כי אנחנו לא רוצות שזה יישאר לנו בפרח. אנחנו גוזרות צמוד, ואז אנחנו נדביק את הקצה, טוב, טוב, טוב. כדי שלא יברח לנו. אז הגבעול שלנו מוכן, נשים אותו בצד שיתייבש, ובינתיים נכין את העלים. אז אנחנו ניקח את הנייר הירוק שלנו, ואנחנו בעצם גם נקפל אותו לארבעה רבעים. כמו בהתחלה. אחרי שקיפלתי לארבעה רבעים, נגזור. אופ, אופ, אופ שווי, שווי, יאללה בלגן. אופ, אופ, שוויה, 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 שוויה. אז עכשיו, אחרי שגזרנו, אני מציירת משולשים ארוכים כאלה, ממש כמו דשא. ועכשיו, שאת תגזור, ואני אצייר עוד. שוויה, עוד מעט מסיימת לגזור את העלים. עכשיו, אחרי שגמרתי לגזור, יצא שניים כאלה. אז עכשיו אפשר להתחיל להדביק את עלי הכותרת. מור תשים את הדבק ואני אדביק. אנחנו בעצם מדביקות בדבק קצת יותר חזק, כדי שהניירות יתפסו טוב על המקל. אני מתחילה לשים את הדבק למעלה במקל בסיבובים, ואז אנחנו נדביק את הפרחים שלנו כלפי חוץ. נכון. כדי שבעצם העלי כותרת יהיו פתוחים.
אנחנו נלחץ כמה שניות כדי שיתפס בעצם על המקל. אתם יכולים להדביק את הפרחים שלכם באיזה צבע שאתם רוצים. אתם יכולים לעשות במלא צבעים אפילו. נכון. לעשות אחד ירוק, אחד צהוב, אחד אדום, אחד ורוד, אחד סגול, אחד כחול, מה שאתם רוצים. אז עכשיו כשיש לנו את כל עלי הכותרת, אתם מוכנים ויפים, אז אפשר להדביק את העלים. אנחנו נדביק כאן את העלים. בדיוק אותו דבר, עיגול כזה. נכון, נדביק את זה יחסית כאן. מאוד יפה יותר, תסתכלו איזה יופי. שי, הפרח הזה מקסים, אבל נראה לי שחסר לו ריח. בגלל זה הבאתי בושם! נראה לי שאפשר להגיד, וואלה! ממש לא חייבת להיגמר. לחצו לסרטונים נוספים.